בואו תעשו לכם איזשהו קו, לפני כל כניסה למים, לצלילה, מתחילים בנשימות. זה פשוט דבר שירגיע אותם, ייתן להם להיכנס בצורה יותר טובה למים. בהתחלה ננשום ונקפוץ ונשחרר, כי זה טוב לעשות תנועה ולשחרר. זה מעלה חומרים טובים בגוף. אחר כך הם ילמדו קצת להקשיב אחד לשני ולהציף אחד את השני. אנחנו עושים את התוכנית של הצלילה המיטיבה, שהתחלנו אותה בנחשורום עם הנוער שהגיע מקיבוץ קרמיה. אנחנו פה כי אנחנו גרים בעוטף עזה ואי אפשר כל כך להיות שם כרגע, אז אנחנו כאן נמצאים בנחשונים. אני מחפש את התועלת שהצלילה יכולה להביא לאנשים. יחד יצרנו מערכת של חינוך לטיפול במים שמשלב מדריך צלילה חופשית ונשימה, הידרותרפיה, פסיכולוגיה וצלילה כמובן. הכל נשכח וכאילו אין לו מסור גסה, זה כאילו אינסופר כדי מרגיע. אנחנו נמצאים בטראומה לאומית, כולנו, מיוחד מהיישובים של העוטף, שחוו חוויות מאוד מאוד קשות. אחד הרעיונות של הצלילה המיטיבה זה שאנשים שחווים טראומה קשה, אנחנו עושים להם ריסטארט. אי אפשר לשנות את מה שהיה ועדיין קורה, אבל שעה שמישהו עוטף אותך ונותן לך קצת להיות עם עצמך. לגלות עוד עולם מתחת למים שיש בו את השקט של המים, ואתה עטוף 360, זה ממש לחזור לרחם, מה שנקרא. אני חושב שזה הערך נוסף של הצלילה, וזה דבר כיף. הצלילה המיטיבה נועדת לתת להם את הרוגע שיעזור להם, משהו להישען עליו, שינקה אותם, והחוויות הקשות שהם עברו, ויאפשר להם להמשיך להתנהל בצורה נורמטיבית עד כמה שאפשר.